שלום. אתה רואה איזה פתיחה. שני שקרים במשפט אחד. ערב טוב. לאנשים שיושבים בצפון, מה הערב הזה כל כך טוב? ושבת אולי כן, אבל שלום... זהו. אז למה אני מספר לכם את זה? כי כשתכננו את התוכנית הזאת, את נושא התוכנית, עוד לא התחילו האירועים בצפון. בכוונה אני אומר אירועים, כי אני לא יודע אם זה מלחמה או מבצע. האמת שאני מעדיף שזאת תהיה מלחמה, כי מבצע אצלנו זה 3 שנים. מלחמה זה 6 ימים. בכל אופן, כשהחלו האירועים בצפון, אמרנו לעצמנו, חייבים לשנות את הנושא, מפני שהוא לא מתאים למה שקורה. ואז ישבנו וחשבנו ואמרנו, לא, דווקא. דווקא בגלל מה שקורה שם, נדבר על מה שהחלטנו בהתחלה, ואני אספר לכם על מה, אבל כדי לספר לכם על מה, אני אספר לכם סיפור. אחד נכנס לחנות מכשירי בניין, ואומר למוכר, נכנחנו. יש לך שני לגים בתומים, שאף סופם סנבקן כמו נדרייצון? הוא אומר לו, מה? הוא אומר, שני לגים בתומים, שאף סופם כמו אמבריצון נדרייצון. הוא אומר לו, סליחה, לא הבנתי, רק שנייה אחת. שרה, קורא לי שאתה, שרה, בואי רגע, תעשה לי טובה, תסביר לי אשתי, מה אתה עושה, שרה? הוא אומר, שרה, תני לגים, שמי שאף סופם נדרייצון כמו אמבריצון נדרייצון. אז שרה אומרת, אוי ובואי, לא הבנתי שום דבר, אבל הרי יש לנו פועל למטה במחסן, משה, והוא מדבר ככה, הוא בטח יבין. משה! בוא רגע, אדוני, אתה מוכן להסביר למשה מה אתה רוצה? הוא אומר, משה! שני סנילגים, תומי סף סופם, בן כך, קרום אדרייסס לאמבריקס. משה, הבנת מה הוא רוצה? הוא אומר, כן, סנילגים, תומי סף סופם. למה סיפרתי לכם כזה דבר? למה? כי זו הבדיחה הכי מטומטמת שאני מכיר. זו בדיחה כל כך מטומטמת ואתם צוחקים. אתם בבית, אתם באולפן צוחקים. למה צוחקים? הרי מראש, כשהזמינה את משה ואמרתי שמשה מדבר, ידעתם שהוא ידבר ככה וצחקתם. ואני צוחק. על זה אנחנו ננסה לדבר הערב. מה מצחיק? נכון זה מתאים לאווירה של הארץ היום? מה עוד יכול להוציא אותנו? מה עוד יכול להצחיק אותנו? למשל, אותי נורא מצחיק שבמשך 10 תוכניות, והיום אתם יודעים, זו האחרונה, לא הצגתי אף פעם כמו שצריך את התזמורת. אז תרשו לי ככה, כמו שצריך. זאת הדס, למשל. שלום, הדס. וזאת שלי. שכמה שהיא קטנה, היא באמת כזאת. ושם עינת מאחורי התופים. וזאת רותה, שמאז שהתוכנית התחילה, הרבה גברים פנו וביקשו את הכתובת שלה, אבל בגלל שהיא מנגנת בחצוצרה, היא צריכה לעבור כתובת כל שבוע בגלל השכנים. רותה! וכאן יושב האחד והיחיד, בעל... אוזן מוזיקלית לעומת ון גוך. יוסי סידי. אז תראו לנו שאתם מנגנים. תנו פתיחה. מה מצחיק? אותי למשל מצחיק מאוד שבארץ הזאת דברים שאמורים להיות רציניים הם לפעמים מצחיקים ודברים שצריכים להצחיק לפעמים עצובים מאוד. למשל, דוגמה, התנין בכנרת. זה רציני, לא? זה באופן עקרוני זה דבר רציני, אפילו מסוכן. אבל אם נגיד אתה נוסע לכנרת ואשתך נכנסת למים זה יכול להיות נורא מצחיק, הקטע. אתה צריך רק להסתכל. או למשל, השלטים בצמתים. שמתם לב שמשרד התחבורה, או אני לא יודע מה, שמים היום בשלטים כתוב בצומת הזאת, הושקעו 40 מיליון ש"ח. זה יפה, זה רציני. אבל העובדה שאתה יכול לקרוא את השלט 10 פעמים כי אתה תקוע בצומת שעתיים, זה מצחיק אותי. או למשל, מיסוד הזנות. מדברים על מיסוד הזנות וזה רציני. אני רק חושב לעצמי איך זה יתבצע בשטח. נגיד, אתה בא למישהי
שאתה גומר את העניין, היא מוציאה לך חשבונית ואומרת, אז מה היה לנו? פעם רגיל, פעמיים הפוך, טורקי קטן, והתוספות לחשבון הבא. יכול להיות דברים, אם מדברים על צחוק, סיפור קטן. אני תמיד רציתי להצחיק, מודה. מילדות אהבתי את העניין הזה, נורא סקרן אותי, מה מצחיק אנשים? כשהייתי בצבא, בלהקה צבאית, יום אחד, אחרי הופעה ליד הפעולה, נסענו במהירות להיכל התרבות בתל אביב. למה? התרחש שם מופע אומנים שארגן פשנל. אני זוכר, אורי זוהר היה מנחה. אנחנו עמדנו בשורה 40 ביציע, למעלה למעלה. אורי זוהר עלה לבמה, יפה וכל זה, והזמין את כל הכוכבים של אז, של סוף שנות ה-60. יפה ירקוני עלתה לבמה, והגששים, ובומבה צור, ואריק איינשטיין. ואז כשהגיע 12 בלילה, אורי זוהר אמר, ועכשיו אני יכול להזמין לכאן רק את זה שיכול להצחיק אתכם ב-12 בלילה, האחד והיחיד. את האחד והיחיד הזה, אני לא יכול לוותר עליו ולתת לו הצדעה מכל הלב, לאיש שלימד אותנו, את כל הדור של הממשיכים, איך להצחיק. בואו ניתן את ההצדעה לגדול, זל, שייקה אופיר. זה לחמם בו, זה לא חמם. יחסו, תקרא חדש בו. זה לא חמם, זה הילטון, זה הילטון, לא. הילטון? תגיד לי, אמרו יביאו אותי ללחמם. זה לא חמם, היה הילטון, מלון, בתל אביב. זה מלון היה? מלון עכשיו. תגיד לי רגע, אתה זוכר משהו מפשנל? אתה דיברת איתו פעם? דיברתי. מה אמרת? מה הוא אמר? לא, הייתי מביא לו אהווה, קפה. כל פעם היה עושה לי כך, אהלן המוזיקי, אהלן המוזיקי. אבל מה, אף פעם לא שמעתי מרים קול שלו, הוא אף פעם לא מרביץ אנשים כך. הכל מדבר בסוג. מדבר לאט לאט. אלא יום אחד, בא בן אדם אחד, אני לא הכרתי אותו. מי, מה? مش عارف מי היה. היו עומדים הוא בשה ובן אדם הזה והם מתקוטטים רבים אומר לו לבן אדם אומר לו ככה וככה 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 אמר לו בשה ככה וככה וככה אמר לו ולך מי אתה שתגיד לי ככה וככה וככה הוא אמר לו ככה וככה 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 הוא שמע ככה, אמר לו ולא ככה ולא ככה וככה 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 ככה עמדו, זה אמר ככה וזה אמר ככה בסוף הוא הלך והוא נשאר ככה כן, יכול להיות שאפילו מוני מושונוב שאהב את ההשראה לבבבובה מהככה וככה. אתם יודעים, בתוכניות האלה שהיה לי העונג להנחות אותם 10 פעמים עד היום, בדיוק עם התוכנית העשירית, היו לנו זמרים, היו צמדים, היו להקות, היו בדרנים, היו שחקנים. דבר אחד לא היה לנו אף פעם, זאת ההזדמנות להביא. תזמורת. תזמורת שמנגנת בשמחות, וכיוון שבשמחה עסקינן, הייתי רוצה להזמין את אחת התזמורות של לא ספק, היא אחת מהטובות ביותר שיש לנו בארץ. הצטרף אליהן עכשיו זמר שהוא כוכב בפני עצמו, אפרים שמיר. הוא הצטרף ללהקתו, לתזמורת של אודי שפילמן, והם ישירו לה כאן שיר, ואחר מכן נדבר איתם. והשיר מדבר בדיוק על מה שהם עושים. הם הרי מופיעים בחתונות, בבר מצוות. יש כאלה שגם מזמינים אותם ללוויות, אם זה שמח. בין המנות הם מופיעים, וזה שם השיר, בין המנות. בבקשה. כולם אומרים שזה הזמן להפסיק לבכות, לעשות שמח לשים שתייה לשולחן ולחייך לכל אורח כולנו מחזיקים מפי מנפנפים את כל אויבינו בין המנה העיקרית לבין בורקס שאיננו שותים כוסית ושוכחים מהצהרון
רוקדים צמוד בין הפרחים והמרות. האור זורח מתוך הפלש במצלמה, והאישה פתאום נראית יותר יפה. עכשיו כולנו מגבירים והקהל במחול מחניים, הנגנים מאושרים והציבור מזיז מותניים. אני בתוך החליפה מנסה להיות פרזנטטיבי, ומחייך כשאני נתקל בזעתות היפראקטיבי. שותים כוסית ושוכחים מהצערות, רוקדים צמוד בין הפרחים והמראות. האור זורח מתוך הפלש במצלמה, והאישה פתאום נראית יותר יפה. שותים כוסים ושוכחים מהצרות, רוקדים צמוד מול הפרחים והמראות. האור זורח מתוך הפלש במצלמה, והאישה פתאום נראית יותר יפה. אך לא חושבים על זה הפעם, למלצרית אומרים תודה, למרות שיש היין שם. כל משפחה סידור פרחים, יורדים במדרגות למטה, ושוב עם האישה אבים, סוגים עניין הולכים הביתה. שותים כוסים ושוכחים מהצרות, רוקדים צמוד מול הפרחים והמראות. האור זורח מתוך הפלש במצלמה, והאישה פתאום נראית יותר יפה. האור זורח מתוך הפלש במצלמה, תנו לה... כמוכם יודע כמה המקצוע הזה יכול להיות כפוי טובה. אני במסגרת התוכניות האלה ניסיתי תמיד לתת הזדמנות לאומנים מתחילים. בדרך כלל היו סטנדאפ קומדיז שהם בני 19-20 שרק השתחרו מהצבא, חלק מהם אפילו עדיין בצבא, ונתנו להם את ההזדמנות הראשונה ואני נורא גאה על כך. הפעם הייתי רוצה להזמין לכאן בדרן שזו ההזדמנות הראשונה שלו להופיע בטלוויזיה. הוא לא בן 19. הוא גם לא בן 20, גם לא בן 25, הוא גם עבר 30, ולמרות זאת, זו הפעם הראשונה שלו בטלוויזיה. אחרי זה נדבר איתו על הנושא הזה. עכשיו הוא לשיפוטכם ולשיפוטכם. פעם ראשונה בטלוויזיה, יוסי חן, בבקשה. שבת שלום. אני לא יודע מה זה בשבילכם, עונג שבת. בשבילי, בכל אופן, העונג הזה מתחיל כל יום שישי בערב, בדיוק בשעה 8, כשאני רואה את פניו מדושני העונג של הרב שמואל אבידור הכהן. שבת שלום, השבת היא פרשת ואתחנן.
רבים משומרי המסורת שואלים אותי מתי צריך לעשות קידוש ביום שישי, לפני הסרט בערבית או שלאחר התוכנית סוף שבוע. זה מה שנקרא תשדיר שירות לחילונים שומרי מסורת. אתם יודעים מה? תארו לעצמכם את ספי ריבלין מגיש תשדיר שירות לחרדים. ששת ימים תאמר וניחשת את ששת המספרים של הלוטו, וביום השביעי בעזרת השם תרביץ את המספר הנוסף. חבל שלא נותנים גם לטומי לפיד להגיש איזה תשדיר שירות על עלייה למשל. ישנם מספר דברים שאני באמת לא מבין אצל השר עוזי ברעם. עוזי הלו לצדך יושב עולה חדש מאתיופיה אשר במקום מגוריו אין לו חשמל, אין לו מים, אין לו שמיכה בחורף ומתחסה עם סולם בלי שלבים. אפילו שירותים אין לו. באמת, היכן אתה סבור שהקושי הזה יעשה את שלו? בוולבו שלך. אני סבור שזו דמגוגיה זולה ואובססיבית. מה זה, טומי, אתה רוצה ששר התיירות ייסע בסוברו או בסוסיתא? אני לא אסע במכונית עם כל כך הרבה תמכים. ואני לא מוכן שאתה תירק עליי, מר ברעם. לא, לא, דן מרגלית, עם כל הכבוד, אני לא חוזר בי. אתה טועה, דן. הרי סיכמנו שפעם אתה מגרש אותי ופעם אני אותך, ועכשיו זה תורך. נו, אז איך יוצאים מהפלונטר הזה? בפופוליטיקה עוברים מהפוליטיקה לפופ. ראיתם איזה זמרים מביאים לשם? רק צרודים. זה משהו, ולא חסרים כאלה היום. גידי גוב למשל. תם השרב הגדול, השמש רד לים הכחול, ורוח חרישית מרגיעה פנים וצוואר נחיריים. די! אדם יותר טוב? אני לא יודע איך אדם שומר על הקול שלו. מה, הוא מוצא צנייר זכוכית לפני הופעה? ומעריצות, מה שהן עושות לו, יא ווילי! הן תורשות בי את הבגד, גם את הבצע, הן מוצא. הן. היום זמר שלא שר ככה, צריך לעשות מיד הסבה מקצועית, חוץ מיורם גאון. תראו לעצמכם את יורם גאון עושה השנה הסבה לעיריית ירושלים, מגיע כראש עיר לישיבת מועצה, ככה על הבוקר, זרוק לי איזה כובע. בוקר טוב. אני ממש מצטער על האיחור. אבל רק לפני שעה חזרתי בהופעה. תראו מה זה, לא הספקתי אפילו להחליף בגד ים. הייתה לי הופעה בבריכת הסולטן, משהו משהו. אז היו שם איזה 2,000 סרבני תשלום ארנונה. הם רק שמעו אותי שר, רצו לשלם. רוזה, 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 אגרת ביוב שלי, לא תשלמי, נכניס לך שטוזה, את ארנונה שלי. אך, רוזה, שטוזה, את אהובה שלי. יוסי, בן כמה אתה? 35, פחות או יותר. כמה שנים מופיע? 15 שנה. 15 שנה על הבמה. 15 שנה על הבמה.
ניסית להתקבל לאיזושהי הופעה לטלוויזיה פעם? כן. דפקת על פלטו? ניסיתי. לא יצא, לא יצא. למה אתה, איך אתה מסביר שלא יצא עד היום? אני יודע. אולי בגלל שאתה לא הנחית את התוכנית? תודה רבה. אני באמת מנסה לתת הזדמנות, ואני מאוד מאחל לך מכל הלב, כי אני יודע כמה זה קשה. וכמה הגיע לך ההופעה הזאת, ראית לפעמים אחרי את הכפיים של הקהל. מה שעוד הייתי רוצה, עשית לי את זה לפני התוכנית, ממש ספונטני, שתגיד תודה לקהל בתור הגשש החיוור. אתה יכול? מה? אבל יש לך 20 שניות בשביל זה. אין בעיה. בבקשה. תסלחו לי. אבל דמעות חונקות את גרוני. שעה שאני עומד להיפרד ממכם, קורביי, ידידיי ובני משפחתי, בחיית פולי תגיד גם אתה איזה משהו. רגע אחד. של מי היה הרעיון המטומטם הזה? למה פולי בחדידק? זה רעיון לוקס. תגיד לילה טוב, שבת שלום, סלאם עליכום ונתחפפמוס. יוסי חן! אנחנו עכשיו ניגשים אל פינת השיא. בדרך כלל הם ראים את התוכנית. טוב, אתה הודעת לנו שאתה מסוגל לעשות שיא שהוא לא רק שיא ישראלי, אלא שיא בינלאומי. בכפיפות בטן, נכון? עכשיו תן לי רגע לפני שאתה אומר, לפנות לקהל פה באולפן. אני שואל אתכם, יש פה חיילים, אני יודע בקהל חלק, כמה כפיפות בטן אפשר לעשות? ככה הרבה. 50? ברציפות. 100? כמה? 100? 1,000 אתה עושה? מה, אז מה אתה צועק? אתה עושה 1,000? בשנה הוא עושה 1,000, כן. כמה? 100 זה הרבה בצבא? 50? 120. 120. שמענו, 400. יש פה אחת, בחורה. הייתי רוצה לראות אותך אחרי התוכנית. 400 כפיפות בטן. בוא נשמע מהרצל, מה השיא שלך? 24,000 כפיפות בטן ב-24 שעות. 24,000 כפיפות בטן ב-24 שעות. אין לנו 24 שעות, אנחנו נותנים לך מעכשיו חצי שעה. אתה מסוגל לעשות כמה בחצי שעה? 3,000-3,500. אתה נשאר פה, אני הבאתי לכאן שני ילדים, לא כל כך ילדים. בואו אליי בריצה, שניכם, בואו. איך קוראים לכם? נדב. נדב? וכפיר. וכפיר. אתם יושבים שם על הכיסא. מעכשיו, במשך חצי שעה, במשך התוכנית, אתה מתחיל לעשות שם כפיפות בטן. יוסי, תלווה, אתם סופרים, אתם סופרים, דיר בלק. נראה לכמה הוא יגיע עד שנעצור אותו. מחיאות כפיים לעידוד. נשאיר אותו עם כפיפות בטן שלו, ונעבור לראות קטע, קטע חדש משעשע. את הקטע הזה תרם לנו טוביה צפיר. אין ספק שפוליטיקה הייתה תמיד נושא להומור. וטוביה צפיר הוא הגדול. ומתוך התוכנית ששמה זה הסוד שלי, הוא הביא לנו קטע מיוחד, שבו מראים את טוביה רבין עם גן הילדים שלו, ממשלת ישראל. בואו נראה את הקטע. לא רק אתה גנן, בנצי, גם אני גנן. אלא שלי יש את גן הילדים המפורסם ביותר במדינה. גן יצחק בירושלים. לכל גננת יש ילדים קשים יותר, קשים פחות. אצלי כולם טעוני טיפול. קודם כל, הם מדליפים שזה משהו. כל היום העוזרת שלי שבת צריך לרוץ אחרי ולנקות. שבת, יש שם ילדה שפולטת כל הזמן, יש לה המון פליטות. תנקה את שולה, תנקה אותה. נו. שולה, תפסיקי לסחוב בשערות של יוסי, תשאירי לו שריד. היוסי הזה, ראית אותו? מה יש לך עם הפח, יוסי?
הילד הזה משחק כל היום בזבל. נורא, מה פואד? מה אתה רוצה להראות לי? יפה מאוד, פואד. עוד שלט, אה? רק שאלות כותבים בעין, לא באלף. אולי תפסיק עם השלטים ותעשה קצת מחלפים בפלסטלינה. איפה בייגה? איפה בייגלה? בייגה, תן לו קצת פלסטלינה. אל תגיד אין לי, הבוקר נתתי לך פלסטלינה שהביא לנו אדות סם, אז למה אתה אומר אין לי? תן לו בייגה. הבייגה הזה רוצה לשמור הכל לעצמו. תופעה של ילד שמם. מה זה, אריה? אריה? אריה, לא סוחבים. אם לא נותנים, אז לא סוחבים בכוח. אריה, אריה, בוא הנה. בוא הנה, אריה. תגיד, אריה, היה פעם משהו שביקשת ולא קיבלת? אה? אז ככה סתם לסחור? טוב, תן לי לשמור את הפלסטלינה. שמעון, מה אתה נדבק אליי כל הזמן? מה אתה עוקב אחריי? מה אתה הולך אחריי כל הזמן? הילד הזה מעצבן אותי שזה משהו. אני רוצה להיות הגננת. מה? אני רוצה להיות הגננת. אתה שמעת איזה שבס? החוצה, שמעון. החוצה. קח אותו למשרד החוצה. איזה ילדים. והכי מעצבן? הם לא רוצים לעלות לכיתה א'. הילדים האלה רוצים להישאר בגן הזה כל הזמן. אני מסתכל פה הצידה בינתיים, לראות, לכמה הוא הגיע עד עכשיו? 400 עד עכשיו, אוקיי, תמשיך ככה. אנחנו... עד עכשיו עושה מה שאת יכולה, את מבינה? עכשיו הוא רק מתחיל. דבר שללא ספק גורם לצחוק זה בדיחות. בדיחות זה דבר מאוד אופייני. אתם מכירים את העניין הזה שאנשים בארץ מתכנסים יום שישי בערב, אחד מתחיל לספר בדיחה, השני אומר, זה מזכיר לי, זה תופעה מאוד ישראלית. אתם מכירים בטח סיפור, סיפור שחבורה מתכנסת במסיבה, ובא איזה בן אדם חדש, ואחד אומר 41, כולם צוחקים. השני אומר 62, כולם שואגים. 94, וואו, הוא אומר, מה קורה פה? הוא אומר, אנחנו מתכנסים כל יום שישי ומכירים כבר את הבדיחות, אז כבר מספרנו אותם, רק אומרים את המספרים וצוחקים. אז הוא אומר, אפשר לנסות? אומרים לו, תנסה. אז הוא אומר, טוב, 37, דממה. הוא אומר, מה קרה? אז אחד אומר לו, תראה, בדיחה צריך לדעת לספר. אז אם בדיחה צריך לדעת לספר, יש אחד שיודע לספר בדיחות, הוא חי מזה, הוא לא רק חי מזה, אם תחייגו 056 ומספר נוסף שמפורסם בעיתונים, תוכלו לשמוע אותו יושב שם, הוא מספר בדיחות. רציתי להזמין אותו לכאן לראות מה יש לו לומר לנו הערב שמדברים על בדיחות, על צחוק, על הומור. גיל אלון, בבקשה. שלום, שב. גיל, שלום. שלום. אתה מומחה בבדיחות, גם בהופעות הפומביות שלך, נכון? נכון. כמה שנים אתה עושה את זה כבר? המופע שלי ששמו נונסטופ, שהוא מופע של בדיחות לפי בקשות נושאים מהקהל, הולך כבר 4 שנים. וזה רק בדיחות. כן. בלי שום אלתור, בלי שום מערכונים, פשוט בדיחות, זהו. עכשיו, כשפנו אליך מ-056, או אתה פנית אליהם, ישבת ועשית לך סדר דברים, נושאים מסוימים, או איך עשית את זה? קודם כל, כל מה שאני מספר נכנס למחשב, ולימדו אותי איך המחשב המיוחד הזה עובד, וכל בדיחה ממוספרת, ואני צריך לקרוא את המספר של הבדיחה לפני שאני אומר את הבדיחה, ואז מהר מצמידים דרך קומפקט דיסקים גם את המוזיקה שפותחת את הבדיחה וגם את מחיאות הכפיים והצחוק שמסיים את הבדיחה, וככה מצמידים את זה לכל בדיחה. למדתי את העניין הזה וגם חילקנו את זה לנושאים. זאת אומרת שבעצם אפשר להחליף את הבדיחות מדי פעם. המחשב מחליף את עצמו. הוא מחליף את הבדיחות כל הזמן. אז מי שמטלפן היום לשמוע בדיחות, בעוד שבועיים ישמע בדיחות אחרות? סביר להניח, כן. חוץ מזה שאנחנו מעדכנים מדי פעם. אוקיי, אתה מוכן לעשות לי כאן תרגיל. אני עכשיו מחייג 056, ולא עולה לי 4 שקלים לדקה, או כמה שזה עולה אצלכם, יג גנבים. ואז אני רוצה שתספר לי עכשיו ברצף בדיחות. אם יהיה לי קונטרה להחזיר לך, אני אחזיר לך. אבל נעשה ניסיון, לא בדיחות ארוכות, רק מה שקוראים באנגלית one liners. מכיר את השורות, בדיחה של שורה אחת? שורה, כן, שורה. 056, 008934, הלו, תתחיל. טוב, פרסי הולך ברחוב הירקון בתל אביב, ניגשת אליו אחת שעובדת שם, ואומרת לו, 50 שקל בחצר, אז הפרסי אומר לה, איפה 50 שקל בחצר? טוב,
מאוד מזכיר לי. טוב, מזכיר לי איך אתה יודע שבאת לבר מצווה של פרסים. נו. הם זורקים על הילד סוכריות עם גומייה. שלך. שלי. איש אחד טבע בים, נזכר בבדיחת קרש וחזר לחוף. או, משחק מילים. משחק מילים. משחק מילים מזכיר לי שאיש אחד בא במילואים צועק לאשתו מלמטה, תראי לי את הילד, תראי לי את הילד, אז היא הראי לה את הילד. טוב, עוד אחד. עכשיו גם חידה יכול להיות בקצרים האלה. למשל, מה אוכלים קניבלים בדיאטה? גמדים. כמו שאמא הקניבלית אומרת לילד שלה, אמרתי לך לא לדבר שיש לך מישהו בפה. נכון. עכשיו, יש משהו בכיוון האבסורדי, שלד בא לרופא. אז הרופא מסתכל על השלד ואומר לו, עכשיו באים? מה כתוב על מצבה של היפוכונדר? אמרתי לכם. ואפרופו זה, למה היפוכונדר לא מקיים יחסי מין? הוא מחכה שהנפיחות תרד. אתה הידרדרת, אני רואה. ממש. טוב. זה מזכיר לי שאחד בא לרופא, אומר לו, דוקטור, יש לי גזים. הוא אומר לו, באת בזמן, תמלא לי את המצית. יש לך משהו אחר? לעלות את הרמה. לעלות את הרמה. בסדר, משהו קצת יותר סופיסטי. איש אחד חלם בלילה שהוא אוכל מרשמלו וקם בבוקר בלי הקרית. טוב, מגיע לך, חבר הכבה, אני אומר. תודה לך. תגיד לי, גיל. אלה היו קצרות. אתה מסתובב בעולם, אני ראיתי אותך פעם בארצות הברית, נוסעת לסיבוב הופעות. ההומור הישראלי, הבדיחות הישראליות, לדעתך, יכולות לעבוד גם על יפנים, על אמריקאים? מהפעמים שניסיתי, זה לא עבד בכלל. ולהפך, גם בדיחות שאתה שומע בארצות הברית ואתה מנסה ליישם אותן פה, זה לא תמיד עובד. תן לי דוגמה. משהו משם להנה. משהו למשל, ששם? לפה. שהוא... למשל, אחד הדברים שהצחיקו אותי מאוד בארצות הברית, הם שואלים, What's the difference between a white fairy tale and a black fairy tale? A white fairy tale starts once upon a time. A black fairy tale starts, you ain't gonna believe this shit, man. בעברית אי אפשר. לא, אבל לנו יש אקוויוולנט לחלוטין. מה? פרי טייל זה, איך תתרגם לעברית? בוא נגיד... סיפור לפני השינה. סיפור ערס. סיפור ערס. אז בוא אני אתן לך הבדל בין סיפור... ערס אשכנזי וסיפור ערס מרוקאי. כן. תן לי יד. כך. סיפור ערס אשכנזי זה הולך ככה. סבתא בשלה דייסה, למוישה לנתנה, ליאנקה לנתנה, ליריב נתנה, לאשתאול נתנה, ורק יצחק הקטן לא קיבל. הלך, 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 ודיגי, דיגי, דיגי. עכשיו, סיפור ערס מרוקאי זה ככה. סבתא עשתה קוסקוס. לז'קלין נתנה, לביבר נתנה, לפרוספר נתנה, לבזקלו נתנה, רק סווישה לא קיבל כלום. מה עשה? הציא סכין, קרא להם את הצורה. גיל, עכשיו אתגר, יש לך אתגר. זרוק לקהל, אני פונה לקהל, סידי, מי שרוצה, זרקו לו נושא, ונראה אם אתה מספר על המקום בדיחה. יש מי... איך? חיות. חיות, חיות. בבקשה. האריה, הנמר והצב קובעים לעשות מנגל ביער בשישי שבת, ומגלים שהם הגיעו שהם שכחו את המשקאות חריפים בבית. אז הם אומרים, טוב, נעשה הגרלה, מי שיוצא הולך להביא. והצב אומר, לא רצה, לא רצה, אני תמיד הפרייר, לא רצה, לא רצה. אומרים לו, צבי, תרגע, אנחנו פה שלושה, אולי לא תצא, בוא נעשה הגרלה. עושים הגרלה ויוצא הצב. הוא אומר, ידנתי, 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 ידנתי. אבל הולך. מחכים שעה, מחכים שעתיים, הצב איננו. האריה מתחיל להתעצבן, הוא אומר, הצב הזה הרס לנו את הפיקניק, הוא רק חוזר לפה, אני פותח לו את השריון, שם את הבשר שלו על האש, עושה ממנו סטייק. הנמר אומר לו, אריה, מה קרה לך? חלס, תרגע, כולה שלחנו צו, לא מטוס קונקורד, יש לו את הקצב שלו, הוא יבוא בסוף. מחכים שלוש שעות, ארבע שעות, כלום, הצו איננו. הנמר מתחיל להתעצבן, אומר, הצו הזה חוזר לפה, אני עושה מהבשר שלו שקשוקה ואוכל אותו עם פיטה. פתאום הצו מוציא את הראש שלו מאחורי שיח ועושה להם, חבר'ה, תמשיכו לדבר עליי ככה, אני בכלל לא אלך. גיל. ואני מאחל לך הצלחה בהמשך דרכך הליצנית. תודה רבה. נורא תודה שבאת, גיל אלון. רגע, גיל, רגע. אנחנו חייבים לדעת מה קורה שם, ילדים, כמה? 1580 מחיאות כפיים לעידוד. הבן אדם חולה, הוא לא נורמל. טוב,
גיל, תחכה פה מפני שאני הולך לשלושה אנשים שינסו להמציא בדיחות. כי כל הבדיחות שאתה מספר, עם כל הכבוד, וגם שאני סיפרתי, אלה בדיחות ששמענו אי שם. הם מנסים להמציא. אנחנו חוזרים בתשובה, בבקשה. מה קורה? הוא רק עכשיו מתחמם, מה זה בלחץ? אם הם סופרים לא נכון, הם יתחילו מההתחלה עכשיו. כמה הוא עומד עכשיו? כמה? 2,746! ותרשו לי להציג את האומן הבא. השם יהודה אליאס מוכר כמעט לכל אדם בישראל, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים, עד היום הוא הופיע ושר ונראה הרבה פעמים, אבל זו הפעם הראשונה שהוא הוציא אלבום משלו, תקליט חדש משלו. ילד השמש הוא שם השיר שנזכה לראות כאן הערב, אחר כך נדבר עם יהודה אליאס. בבקשה. שלום יהודה. שלום וברכה, שבת שלום. שבת שלום גם לך, חמוד. יופי של שיר. תודה רבה. של אילן גולדהירש ודובי זלצר. אתה מופיע הרבה, נכון? הרבה, כן. איפה עכשיו בזמן האחרון? בעיקר ימי כיף לנשים. הרבה נשים. אתה אחד הכיפים של הנשים? זה מה שתמיד שואל. יש הבדל מלהופיע לנשים בלבד או קהל מגוון? אני חושב שכן.
כשאתה מקדיש שיר לבחורה בקהל, כשזה קהל מורבב של גברים ונשים ביחד, אז תמיד הגברים מרגישים מקופחים. אז גם להם אני מקדיש שיר. כשזה הופעה בפני נשים בלבד, אז הם קודם כל בוחנות אותך. מכף רגל ועד ראש. זה מאוד מביך. קראו לך איזה מקרים מעניינים בעניין הזה? שבחנו אותך ואחר כך החליטו להזמין אותך לבחינה נוספת? לא, היה מקרה שבאחת הופעות לנשים בלבד, אני מרגיש שהבחורה מסתכלת רק על החלק התחתון שלי. וחשבתי שמשהו לא בסדר, ואני כל פעם גונב מבט לכיוון המכנס. שר ואני בזה מסתכל. גמרתי לשיר, אני שואל אותה, על מה בדיוק הסתכלת? על מה הסתכלה הגברת? אני שואל אותה. אז היא צוחקת, אז היא אומרת, לא, על הנעליים. אמרתי, ומה יש לנעליים? כל אחת והסטיות שלי. אז היא אומרת לי, לא, הן מאוד יפות, אני רוצה רק לדעת מאיפה קנית. אני רוצה לקנות כזה לבעלי. אז אמרתי, תבואי אחרי הופעה ואני אתן לך אותה. והיא באה אחרי הופעה. כן? כן. ו? לא נתתי. זה לא המידה של בעלה. יהודה, אני רוצה שתשאר איתי פה רק שנייה אחת, כי אתה, אני מכיר אותך אישית, אתה לא רק זמר, אתה גם יודע, היית יכול לראיין פה בתוכנית. אולי נעצור את הבן אדם הזה, כמה הוא הגיע עד עכשיו? 3,722. וזה לא כולל מה. זה לא יאומן, זה לא יאומן. תעצרו אותו ב-3,800. עוד כמה? עוד 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30! די! די! הרצל! הרצל! תקרא לו. אם תרצו, הרצל. בוא אליי, בוא אליי, בוא. יואו. בוא הנה, אני רוצה להגיד לך, אני מוכרח לתת לך פרס, קודם כל. תגיד, זה מעייף אבל, אה? לא. לא מעייף? אני רץ כל יום 20 קילומטר גם בלי זה. כן? קח שתי קצת מים. בסדר, עשית את מה שצריך. אתה נשוי? כן. יש ילדים? כן, ילד. הולכים בדרכך? כן. אני... מתחילים עם 200 בהתחלה. היו לנו... הילד רק נולד, יוצא מהרחם כך. תשמע. באולטרסאונד רואים אותו, אתה מתחיל להתאמן. הרצל, עשית לנו כאן יופי של קטע. הלוואי שהיה לנו פרס. אני יכול לתת לך פרס שחרור מאגרה לשנה, וסוף שבוע בשכם, אם בא לך. אני לא יודע מה עוד לתת. בעזה. הייתי מעדיף בקריית שמונה. מה? בקריית שמונה הייתי מעדיף. בקריית שמונה. אני חושב שאם אתה תהיה, ואנשים כמוך, אז באמת... כוח ההתמדה זה מה שהורס אותי. תודה רבה לך. מכיר את יהודה אליאס? תודה ליהודה אליאס, תודה להרצל רחמים שעשו לנו קיפה כזה. תודה כמובן גם לנדב וכפיר, שני ילדים גאונים, שתאמינו לי, אני לא יודע מה יותר קשה, לעשות תשגיאה או לספור עד 3,800 בקצב. תודה לנדב וכפיר. עכשיו, לעניין אחר, יופי, בא לכם, תלכו להם ככה. אז מה היה לנו? עד עכשיו היה לנו צחוק מתוך מערכונים, צחוק מבדיחות, צחוק מחיקויים, צחוק של שקי אופיר. דבר אחד לא היה לנו, צחוק מתוך דממה. ואם צחוק מתוך דממה, תרשו להזמין לכאן אדם שלדעתי הוא אחד האומנים הטובים ביותר שיש לנו בקנה מידה בינלאומי. חנוך רוזן, בבקשה. אתם יודעים שלפני כמה מיליוני שנים, אנחנו בני האדם נראינו ממש כמו קופים. אבל מאז גילינו את האש, הזדקפנו, התקדמנו לאורך התקופות, והגענו למה שאנחנו היום. מוצא האדם מן הקוף.
חתיכת בבון. משה, אוי, מתוק שלי. חנוך, עבודה קשה זה. יותר קשה. מה שאני אוהב בקטעים שלך, פר, זה עם מסר. באמת, אתה לא סתם עושה פנטומימה, יש רעיון מאחורי הקטע. אני יכול לדבר איתך על פנטומימה? חופשי. כן? טוב. אתה יודע מה זה היה? בלי אין הרע. מה זה צריך להגיד? אתה גם נראה לא רע יחסית. נמשיך פנטומימה, תגיד. שמעת ש... אתה, טס חוץ לארץ. סין או יפן? סין. סין? זה מה? כאילו, מה יש לך? מה? עשית. מה זה? פנטומימה. הכי קשה לעשות פנטומים ופנטומים. באמת, אתה הופעת בסין? כן, הופעתי בסין. הבינו אותך? הבינו כל מילה. כשעשית ככה את התנועה הלממי, אתה איך מבין? זהו, יש כמה תנועות ישראליות שלא מבינים בשום מקום. רק בישראל. בכלל הדמות הישראלית הזאת שלה. שלנו, זה רק ישראלים מבינים. הכנת לנו הפתעה כאן, הערב, נכון? כן. יום אחד באה אימא עם ילד שלה, ואמרה לי, אני רוצה שאתה תראה אותו.
ובאמת הוא עושה פנטומימה נהדר, יש לו את כל הקלטות שלך בבית, והוא יושב ומסתכל שעות על הקלטות, והוא מחכה אותך. אמרתי, טוב, כי הרבה פעמים זה קורה, וראיתי אותו, פתאום הסתכלתי וראיתי פשוט את עצמי. זאת אומרת, ראיתי את עצמי קטן, כאילו שהכניס אותי למכונת כביסה והתכווצתי בכביסה. באמת? הוא כאן? פשוט נראה אותו דבר, עושה אותם דברים. תום, בבקשה. תום, בואי. תום, שלום. שלום. בן כמה אתה? שבע. ואתה מאוד אוהב מה שחנוך עושה, נכון? כן. מה שהוא עושה זה פנטומימה. איך היית מגדיר פנטומימה? מה זה פנטומימה? זה הצגה בלי מילים. נכון. איפה אתה גר, תום? באילת. אילת, הוא הגיע אלינו מאילת. תגיד, עם הקטיושות וכל הבלגן, כן? השוודיות האלה נופלות אליכם, זה דבר נורא רגע. צעצות נוראיות. תום, פייר, פייר, אתה נורא אוהב מה שהוא עושה, מנסה לחכות. כשאתה תהיה גדול, אתה רוצה לעבוד באותו מקצוע? אולי כן, אולי לא. עד שהוא יהיה גדול, אתה כבר לא תוכל לזוז ככה, אל תדאג. הייתי רוצה שתעשו לי עכשיו קטע במשותף, בסדר? מה אתם רוצים לעשות? בוא תראה. אוקיי. תודה, תום. תודה. תודה לחנוך. טוב, מתוך הניסיון שלי בבדיחות, בהומור, הגעתי למסקנה שלדעתי הדבר שהכי מצחיק אנשים זה כשמישהו נדפק. יש סיפור, אתם מכירים את הסיפור? בן אדם שהולך ברחוב, פוגש חבר שלו עם שתי תחבושות על האוזניים, אומר לו, מה קרה לך? אומר, עמדתי וגיהצתי, פתאום הטלפון צלצל, אז אני בטעות שמתי את המגץ. אז הוא אומר, אוי ואבוי, וממה באוזן השנייה? הוא אומר, טוב, תכף טלפנתי למגן דוד אדום. אלה בדיחות שהקהל הישראלי מאוד אוהב. אני גאה ושמח להזמין לכאן להופעה מתוך אלבומו החדש את אלון עולה ארצ'יק. בבקשה. צד אחד אחורה, יד שמאל הרם,
הידיים לרצפה, מסתובב על המקום בלי להרים את העיניים, וקפוץ, קפוץ, קפוץ, תרים את העיניים ותזיז את המותניים. ראש אחר לגמרי. וזהו רבותיי ואותיי, אנחנו עומדים לסיים את התוכנית, ותרשו לי בשביל זה לצעוד קדימה ולדבר אליכם ישר. לסיום התוכניות האלה, חשבתי, ראיתי מה רבקה עשתה, היא הביאה הליקופטר. אמרתי, אני הולך לשבור אותה, אני אביא F-16. אבל הם עסוקים בלבנון. אז הצלחתי להביא משהו אחר. בוא מותק, בוא אליי. בוא. לא, אל תלך אחורה. לא. תאמינו לי, הליקופטר עדיף, זה דבר נורא. לאן אתה הולך? אל תלך, בוא אני אדבר איתך פעם אחת. סוף סוף יש לדבר עם בן אדם אינטליגנטי, תקשיב. לפני 13 שנים התחלתי להופיע בטלוויזיה בתוכנית שחק אותה. אתם זוכרים את השעשועון הזה? זה היה הפעם הראשונה שנתנו לי הזדמנות להופיע. לסיום הסדרה הראשונה של שחק אותה, קראתי קטע. רציתי לקרוא לכם אותו שוב. זה גם הקטע הראשון שעשיתי אי פעם על הבמה. לקהל בבית וגם אליך. אולי אתה תבין אותי. זה קטע ששמו שיר על דבר האושר. אושר שכותבים באות א', אבא שלי כתב את המילים, ותרשו לי להקדיש אותו באופן אישי לאנשים בצפון שיושבים היום שם רחוק. האושר יש חושבים רחוק ככוכבים.
אני אומר, קרוב הוא, כאן על יד. אם רק תמצא העוז היטב בו לאחוז, שלך הוא ידידי, שלך לעד. אולי זה קצת מורכב, אך זהו המצב. כי ככה זה, כך זה מן הסתם, מה סוף סוף דרוש לו לאדם? חיוך מעט, מילה טובה, מבט, והעולם שלו על כף היד. חייך אליו ראי, ידך הושט, ואל תאמר, מחר, עשה כעת. כי זהו האדם, החיוך מונח אצלו בדם. למשל, חייל עומד בכביש, והעולם אדיש, ואין אף טרמפ, והיא שם מחכה. עברת על פניו, אל נא תאמר לו לאו. עצור המכונית רק לדקה. עניין של מה בכך, חייל זאת לא ישכח. כי ככה זה, כך זה מן הסתם. מה סוף סוף דרוש לו? צודק בכל מילה. עולה חדש ברחוב עם כתובת של קרוב, והעברית שלו אינה טובה מאוד. אם הוא שואל דבר מה, נעשה נא בלי חיימה לשמוע, להסביר, קצת ללוות. אולי נחפז אתה, אך זוהי הקליטה. כי ככה זה, חיוך, מילה טובה, מבט, והעולם שלו על כף היד. באוטובוס קהל נוהר, צפוף ומתנועע, בין העומדים אישה אחת, קריסה כבר בין שיניה, ואיש לא זז ואיש לא נע פה מסביבי. בבקשה גברתי, הרי לך מושבי. היא אז הביטה בי ואנוכי נשבע, כי במבט שלה ראיתי את ליבה. אדם קונה במחיר כרטיס של אוטובוס את עולמו, אם יש לו לב וקצת נימוס. כי ככה זה, כך זה מן הסתם, מה סוף סוף דרוש לו לאדם? חיוך מעט, מילה טובה, מבט, והעולם שלו על כף היד. חייך אליו ראי, ידך הושט, ואל תאמר מחר, עשה כעת. כי זהו האדם, החיוך מונח אצלו בדם. מכל אשר אמרתי, דבר אחד ביררתי. אם רצונכם לגרום גם לי קצת אושר כאן, חייכו, קרצו עיניים, נכאו לי עוד כפיים, כי זהו כל אושרו של האומן. תודה רבה לכם על שצפיתם בנו. תודה לכל אלה שעזרו לי לעשות את התוכנית הזאת. לילה טוב, להתראות בעונה הבאה אולי. סידי! We'll be right back.
רציתי רק לומר דבר אחד לסיום. העוגה הזאת שנתרמה לנו על ידי המפעל, שעל שמו ודאי תשמעו מאוחר יותר, נוסעת מכאן, איך שהיא, לקריית שמונה, לאנשים במקלטים, בקירור, בשביל הילדים בקריית שמונה. יהיה להם שבת שלום. התוכנית סוף שבוע משודרת במימון חברה.